שלום לכולן, היום אנחנו נלמד איך ליצור גבות מושלמות. הגבות נותנות מסגרת מאוד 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 יפה לעין. מאוד חשוב שהן יהיו מעוצבות ומסודרות בצורה מושלמת. ברגע שאני מעצבת את הגבות ואני פותחת את האזור הזה, אני בעצם מגדילה את השטח שמתחת לעין, אני פותחת את העיניים, אני נותנת אור לפנים ברגע שאני עושה את זה. ולכן זה מאוד מאוד חשוב. עכשיו, כמו שאפשר לראות, הגבות שלי הן גבות מאוד מאוד כהות, אבל אני עדיין עוברת עליהן. מי שיש לה גבות בהירות זה עוד יותר חשוב, כי ברגע שהגבות שלי כמעט ולא נראות, אז משהו שם חסר, משהו שם נראה חיוור. ולכן אני מאוד מקפידה על העניין הזה. שוב, גם כשהגבות כהות כמו שלי, אני עדיין עושה שם עבודה, ומאוד מאוד חשוב לבחור את הגוון שאיתו אני עובדת. אז כדי לעצב את הגבות בצורה מושלמת, אני מעדיפה להשתמש בצללית. אני עובדת עם מברשת שהיא מברשת אלכסונית. המברשת הזו נראית ככה. זו מברשת, כמו שאמרתי, אלכסונית. היא מאוד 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 דקה. ולכן היא מאוד מאוד מדויקת, מאפשרת לי לעבוד בצורה מאוד מדויקת. אני משתמשת בה גם לריסים, אני משתמשת בה גם כדי ליצור תיחום תחתון מתחת לעין. ואני משתמשת בה גם כדי לסרטט אייליינר בצורה הזו. המברשת הזו היא מברשת של Makeup Forever. אני יודעת ש-Makeup Forever כבר לא ניתן להשיג בארץ. יש לה תחליף מבחינתי, אני משתמשת במברשת החלופית שהיא מברשת של חברת אופרה. זו מברשת של אופרה. ההבדלים ביניהם זה שהמברשת הזו של אופרה היא קצת יותר צרה מהמברשת של Makeup Forever. הנה שתיהן כאן. אפשר לראות את ההבדלים ביניהם. אני באופן אישי משתמשת בשתי המברשות האלה. אני תמיד לוקחת איתי גיבוי, אבל הן עובדות בדיוק אותו דבר. עכשיו, הסוד הוא באמת לבחור את גוון הצללית המתאים. אנחנו רוצות צללית שתהיה תואמת בדיוק לגוון הגבות שלנו. אנחנו רוצות צללית שלא תהיה מבריקה, שתהיה בגוון מט. וכל הרעיון הוא ליצור תיחום לגבות בצורה מושלמת, בצורה טבעית, בצורה שלא תיראה כאילו עשינו משהו. בגלל זה אני מאוד מאוד אוהבת לעבוד עם צלליות ולא עם עפרונות. מהניסיון שלי, הצלית הזו פה, הצלית של אופרה, היא צלית שנקראת ברק, היא צלית שמתאימה כמעט לכל גווני השיער. אני מאוד אוהבת להשתמש בה. שוב, מהניסיון שלי, היא מתאימה כמעט לכולן. זה באמת עניין של מינון. לשיער שהוא קצת יותר כהה אני אקח יותר חומר, לשיער שהוא בהיר יותר אני אקח פחות. אז מה שאני עושה בתור התחלה, אני פשוט מסרקת את הגבות ממש לכיוון ההפוך, כדי שהקו הזה ייחשף לי בצורה יפה וברורה. אני לוקחת קצת מהצללית הזו, אני תמיד דואגת להוריד קצת. אני מעדיפה לבנות את זה בשלבים מאשר לשים too much. כמו בכל דבר, הרבה יותר קל לי לבנות את זה בשלבים מאשר להעמיס חומר, יהיה לי יותר קשה לטשטש את זה אחר כך. אז אני עוברת ממש על הקו העליון של הגבה. ואני יוצרת מצב שהקו פה יהיה מושלם, שהמבנה של הגבה שלי יהיה מושלם. וכשאני עושה את זה, אני עובדת ממש בקווים קטנים. לא מסרטטת קו אחד ברור. ברגע שעשיתי את זה, אני חוזרת למברשת הזו, ואני מסרקת את השיער חזרה. כשאני מסרקת את השיער חזרה, אז הוא עולה כלפי מעלה, והקו שסרטטתי כבר לא נהיה כל כך חד, כל כך ברור, וזה מתמזג בצורה טבעית, לא נראה כאילו עשיתי משהו. בשלב הבא אני פשוט מתחילה למלא את החסר. כמעט תמיד בגבה יש מקומות שקצת חסר שיער וצריך קצת להשלים, אז אני פשוט עובדת בצורה כזו, ממש בקווקווים קטנים, סוג של נוגעת לא נוגעת, ואני משלימה את מה שצריך להשלים. אם חסר אני לוקחת עוד חומר, אני מתחילה לעבוד, אני נכנסת גם לאזור הזה,
עכשיו תשימו לב שלא להגזים, ברגע שאני עובדת יותר מדי, ברגע שאני שמה יותר מדי חומר, אז זה כבר עלול להיראות לא טוב, במיוחד כשמדובר בגבות שהן גבות מאוד עבות, כמו שלי למשל, ולא גבות שהן דקות. ברגע שיש גבות שהן עבות מאוד וכהות מאוד, צריך סופר להיזהר עם זה, כי בצורה מאוד מאוד קלה אפשר ליצור מראה שהוא מאוד מאוד דרמטי, ובאופן מיידי הפנים יכולות להיראות כועסות, זה יכול להיראות ממש לא טוב. אז גם באזור הזה אני עובדת, ממש בנגיעות קלות. תשימו לב שלא להיכנס יותר מדי, תשימו לב שלא ליצור באזור הזה איזשהו ריבוע כזה מאוד מאוד חד, אז הגבות שלנו יראו מאוד מאוד לא טבעיות. ברגע שסיימתי את זה, אני עוברת לחלק התחתון של הגבה, לחלק הזה כאן. הרבה פעמים זה חסר, הרבה פעמים צריך למלא, ואני פשוט עוברת בצורה כזו, ואני פשוט ממלאה איפה שחסר. אני אחזור לפעולה גם בגבה השנייה. אני מסרקת כלפי מטה. מורידה קצת חומר מהמברשת. פשוט יוצרת את המבנה של הגבה. ברגע שיצרתי את המבנה של הגבה בחלק העליון שלה, אני יכולה לסרק את הגבות שוב למקום הטבעי שלהן. ועכשיו אני ממלאה את החסר. אני ממש עובדת בתנועות כאלה, יוצרת קווקווים קטנים. מה שזה עושה זה יוצר מראה שהוא מאוד מאוד טבעי, מעין שערות שאני מציירת בתוך השיער שכבר יש. זה נראה מאוד מאוד טבעי, זה לא נראה עשוי מדי. וזה פשוט נותן מראה של גבות מושלמות. גם פה אני נכנסת מתחת לגבה, באזור הזה, ואני משלימה את מה שחסר כדי ליצור קו שהוא מושלם יותר. שוב, זה לא צריך להיות מסורטט, מאוד מאוד חשוב לשמור על מראה שהוא מראה טבעי. אני מאוד לא אוהבת את זה שלוקחים עיפרון וממש מציירים גבה מלאה. זה נראה מאוד מאוד לא טוב, לדעתי זה נראה מראה מאוד ליצני, מאוד מאוד חד, מאוד מאוד מצויר. אני מעדיפה שזה יראה כמה שיותר טבעי, ולכן מאוד מאוד חשוב לא לסרטט את הגבה. לתת לה, להקפיד על הגימורים שיהיו גימורים מאוד טבעיים. אז אני באמת רק משלימה איפה שחסר. ברגע שסיימתי את שתי הגבות, אני חוזרת למברשת הזו ואני פשוט מסרקת אותן שוב. זה גם מסרק לי את השיער לכיוון שאני רוצה. וזה גם ייקח לי קצת מהחומר, מה שאומר שזה ייראה הרבה יותר טבעי. עכשיו גבות חשוב לעצב, זה לא די בזה שאנחנו נעבור עליהן עם צלית או עם עיפרון. מאוד מאוד חשוב לעצב את הגבות. ברגע שאני מעצבת אותן בצורה כזו שהן קצת גבוהות, זה יכול להיות עגול, זה יכול להיות בצורה של שחף. זה מאוד מאוד תלוי בכן, זה באמת עניין של אופנה. אבל ברגע שיש לי מקום כאן פתוח, זה פותח לי את העין. זה מגדיל לי את האזור הזה, זה נראה הרבה הרבה יותר טוב. ברגע שהגבה מגיעה עד לכאן, פשוט הכל חסום. כל האזור הזה קטן, העיניים נראות סגורות יותר, המראה נראה כבד יותר. אז זה מאוד מאוד חשוב לעצב אותה לפני. תלכו למישהי שהיא מבינה בזה, למישהי שיודעת לעשות את העבודה כמו שצריך, למישהי שאתן סומכות עליה או קיבלתם עליה המלצה. תעשו את זה בכל דרך שהיא, זה יכול להיות בשעבה, זה יכול להיות בחוץ, זה יכול להיות עם פינצטה. אבל תדאגו לסדר גבות, זה מאוד מאוד חשוב.
לסדר גבות לא בהכרח אומר לעשות אותם מאוד דקות. כמו שאתם רואות, הגבות שלי יחסית טובות, אני מאוד אוהבת אותן ככה, אבל אני דואגת לסדר אותן. הן לא ככה באופן טבעי, ממש ממש לא. זה חשוב לעשות את זה, ואני מאוד מקפידה. זה נותן צורה מאוד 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 יפה לעין, וזה תורם למראה כולו. אז זה הכל לגבי גבות. אני אשמח לענות על שאלות נוספות. אתן מוזמנות לכתוב לי. כל המידע יופיע בצורה מסודרת באתר. אתן מוזמנות להיכנס ל-makemeup.co.il ואנחנו נתראה במדריך הבא.